שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום רביעי ה-24/2/2016. הירח עדיין בבתולה, הוא נמצא היום בבוקר ועד אחר הצהריים על ראש הדרקון ועל יופיטר, מביא איתו הרבה אופטימיות, מלא מלא רגש, מלא מלא אינטואיציה ותחושה שאנחנו יכולים להתגבר על דברים. ולא סתם אני אומר להתגבר, כי הירח הזה נמצא גם במולות לחירון, מה שאומר שאנחנו בקשר עם מקומות כואבים ופצועים בתוכנו. זה יום שאנחנו יכולים לקבל הרבה מאוד תובנות לגבי אותם כאבים ופציעות שיש בתוכנו, ובמיוחד לגבי פציעות רגשיות שאנחנו סבלנו מידי אחרים, ובאמת האספקט של הירח על יופיטר, על ראש הדרקון, קורא לנו להתגבר וללכת קדימה. זה יום שיכול להביא איתו הרחבת אופקים אישיים לגבי הבנת התהליכים הרגשיים בתוכנו ובעולם בכלל. ובשעה 14:00 יש לנו אספקט של משושה למרס, שיביא איתו אסרטיביות, שיביא איתו את היכולת הזאת באמת ללכת קדימה, באמת להתקדם, ליישם דברים בתוך החיים שלנו כמילת מפתח, הגשמת שאיפות. אז בערך מ-4:30 בצהריים האנרגיות צונחות ויורדות, אנחנו עוברים לירח שחור שימשיך ככה עד 12:30 בלילה, שאז ייכנס למאזניים ויביא איתו את האנרגיות היותר ונוסיאניות, יותר קשורות למערכות יחסים. באמת בוקר שחשוב, בוקר וצהריים שחשוב לנצל, אחר הצהריים יותר שקט. כמו כן, בשמיים בימים הקרובים אספקט שמאוד חשוב לעבודה, שמאוד חשוב לכל מה שקשור בעסקים, מרקורי בדלי בשישית לשבתאי מביא איתו מוח חד, תובנות מאוד מאוד מדויקות לגבי איך צריך להתקדם, מה צריך לעשות, מה אנחנו צריכים ללמוד, איזה מידע חדש אנחנו צריכים ללמוד וליישם כדי בעצם להצליח באותה הליכה קדימה. שיהיה לנו המון בהצלחה ותודה שהקשבתם, להתראות.